אקו לייף, תיירות ירוקה. סוף השבוע כבר כאן, ואנחנו רוצים להמליץ לכם על מקומות מיוחדים וטיולים, והכל עם דגש סביבתי וירוק. כמובן, שלום מאורי הירש. שלום מיכל, מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומי? מצוין, תודה, סוף שבוע. נכון, זה הכי משמח, ואמרנו כבר שזו התקופה הכי נעימה לטייל בה. בסוף השבוע הזה מבטיחים לנו מזג אוויר נעים. אני באופן אישי באתי לבקש ממך המלצה לטיול בסוף שבוע. נכון. אז לאן את שולחת אותנו? אז ככה, באמת מזג אוויר נאה. שאני אומרת נאה, אגב, זה עד 25 מעלות. כן. כרגע, הכל יכול להשתנות, אז כדאי תמיד לעקוב. הזדמנות ככה, לפני שהחורף יפציע ויתקיף אותנו, אני מקווה שגם יהיה לנו חורף יפה, הגיע הזמן לחשוב על דרכים למצות את מזג האוויר הסתווי הזה, עם כמה מסלולים שהם באמת מתאימים לקיץ, לאביב, בעצם לכל עונות השנה, אפשר לומר. אז המסלול הראשון הוא נחל התבור. ועליו אני גם רוצה להמליץ לך עליו, מיכל. Mm-hmm. מסלול שהוא גם קצת מאתגר, והוא גם נעים, כיפי, עם מישור, עלייה, מורד, מגוון שכזה, אפשר לומר. Okay. אז יכול לדבר לכולם. אז באמת, זה אחד המטיולי היום האהובים עליי, הוא ממוקם ממש בגליל. רמת הקושי שלו, כמו שאמרנו, היא בינונית ומאתגרת, ולמה אני חוזרת על זה שוב? למה? בגלל שבטיול הזה אני רואה לפעמים הרבה מאוד מטיילים עם משפחות. אז חשוב מאוד להדגיש שאם את יוצאת בפורום משפחתי במקרה לטיול הזה, אז ילדים מטיבי לכת, זאת אומרת שכבר התנסו בחוויה כן. של טיול, ואם אתם מתחילים להביא תינוקות במקרה, אז חשוב לבוא עם מנסה. ציוד מתאים, עם מנסה, נכון מאוד. כן. אז אורך המסלול הוא 6 קילומטרים, וכמו שדיברנו בתוכניות הקודמות, זהו מסלול מעגלי, זאת אומרת שאפשר להשאיר את האוטו, ולנסוע אותו לאותו מקום, שזה מצוין ונהדר, גם אם מדובר אגב בהליכה לא ארוכה מדי אל עבר האוטו, הוא עדיין יהיה שם. אוקיי. אז אין את הפרוצדורה המרגיזה הזו. בכל מקרה, לבאים מהמרכז, מאפולה, סעו צפונה לכביש 65 אל עבר כפר תבור, ולבאים מצפון, סעו דרומה, מצומת גולני, על אותו כביש 65 לעבר כפר תבור. הנחל הזה הוא יפהפה, נובעים לאורכו הרבה מאוד מעיינות לאורך השנה, אז כל השנה אפשר ליהנות בעצם ממה שהטבע נותן לנו לצפות בו. נחל תבור מאוד מומלץ. המסלול הבא שאני ממליצה עליו הוא נחל כזיב, הוא נחל איתן בגליל המערבי. לאורך כל השנה יש בו מים, כך שגם אם עכשיו חורף ומיכל בא לך לטבול את הרגליים במים. בא לי. בא לך מעולה. אז הנה, אז זאת גם אפשרות, תתלבטי לך במהלך היום מה צפו לך בסופש. יפה, אז עכשיו יש שני מסלולים שאני צריכה, אולי אני אשלב את שניים. בהצלחה. זהו הנחל הגדול ביותר בגליל המערבי, גם מבחינת האורך שלו וגם מבחינת השטח שהוא מנקז עם המים, הוא מאפשר גם מסלולים מעגלים, גם חד כיווניים, כך שהבחירה היא מצוינת למשפחות, ליחידים, מה שאפשר. אני ממליצה באופן אישי על המסלול שאורכו 6 קילומטרים, הוא יוצא מפר גורן לכיוון מצפה מונפורט, ומסתיים בחזרה מזרחה לפר גורן, אז זה יכול לפתור לנו שוב הרבה מהיות האוטו. שוב, אני מציינת, גם אם מדובר בהליכה קצרה, שלא יתפסו אותי במילה וידעו, אבל לרגע הייתה לי הליכה קצרה, יכול מאוד להיות שזה יקרה, תלוי איפה מקמתם את הרכב. אז לזכור את זה. בכל מקרה, נסיעה לפר גורן היא דרך כביש 899 שבצפון. אז על שניהם אני מאוד מאוד ממליצה, גם נחל תבור וגם נחל כזיב, שניהם צפוניים, וזה הזמן ליהנות מהמסלולים הללו לפני שהגשם יתחיל למנוע מאיתנו את האופציה הזו. מלא. אז זה שווה בהחלט, צאו ותעשו את זה. אני אבחר ואני אספר לך בשבוע הבא במה בחר, באיזה מהמסלולים בחרתי. מאורי הירש. מיכל, תודה. תודה רבה. ביי ביי. יאללה ביי.